לדוד מסכים. אשרי נשוי פשע כשוי חטא, אשרי אדם לא יחשוב אדוני לא עוון, ואין ברוחו רמיה. כי החרשתי בלו עצמי ושגעתי כל היום, כי יומם ולילה תכבד עלי ידך, נהפך לשדיב בחרבוני קיץ אלה. חטאתי הודיעך ועווני לא כיסיתי, אמרתי הודע לפן שעי לאדוני, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. עד זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצור, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אתה סתר לי נצר תצרני, או נפלט תסובבני סלע. אשכילך ואורך בדרך זו תלך, יעצה עליך עיני. אל תהיו כסוס כפרד אין אבין, ומתק ורסן עדיו לבלום, בעל קרוב אליך. רבים מכאובים לרשע והבוטח באדוני, חסד יסובבנו, שמחו באדוני וגינו צדיקים והרנינו כל ישראל אליך.